קדימה. תזדקף. מה רע ברגע עד עכשיו? מה, הוא חבר שהיה דיברה בו, זה לא? מי זה, ג'ו רוגן, לא? תרימו אותם, תרימו אותם. כמו בפרייד.
קו, לא? לא, לא מפרידים. כל הקו הוא יכול להחליף אותו. נראה לי, דוד בנימין הגיע, כי למה זה? משהו, תלתי לה אותו, כיפה לבנה כזה.